שלום, שלום רב. כבוד הרב, תודה רבה שבאת, תודה רבה שבאת. אני מאוד צריכה אותך, תודה. זה בסדר, זה בסדר. תודה שבאת. בעלי ברח מהבית, אני חייבת ברכה, חייבת ברכה. זה בסדר, יהיה בסדר. מה שמך? ברכה. תודה רבה. זה בסדר, זה בסדר. מי שברח מהאישה הזאת עשה בשכל. אפשר להבין אותו, כל היום מתלונן, כל היום צועק. למה הגרביים שלך פה? למה הנעליים שלך שם? למה יש לך אימא כמו שיש לך? למה אין לך אימא כמו שלי? השם יצליחהו בבריחתו. זה בסדר. ויכיר לו מישהי כמו אמא שלו, אישה שלא תשגע אותו, לך לסופר, לך למכולת, לך תביא לי מהשכנים סוכר, לך קיבינימט. אישה שלא תגיד לו, חסר לי רק 2 מוצרים, ואז מתקשרת אליו ועושה לו רשימה של 2 עגלות, ואז הוא עומד בתור 3 שעות, ואחר כך הוא אומרת לו, איפה היית עד עכשיו? אמן כן יהי רצון, ונאמר אמן. ונאמר אמן. אמן. יופי, ברוך השם. אז זה רק 200 שקל. כבוד הרב, הוא יחזור. אם הוא, בעזרת השם, לא יחזור, אז אני אחזור.